מוקדש לעילוי נשמת מרים בת חסן עליה השלום ולרפואת שלמה לרב דניאל צבי בן יוכבד ששם ישלח לו רפואה שלמה ומקים אותו מהרה על רגליים כרף הנשואה שלמה. אוקיי, אנחנו הגענו לפרשת כי תבוא, ואני קראתי לפרשה הזאת תגיד תודה. אנחנו נדבר היום על שני נושאים בעיקר, על ערבות הדדית ועל תודה, ועל איך הם קשורים אחד לשני. הכל בסדר? כן. אוקיי, אבל איך הם קשורים אחד לשני ואיך זה קשור אלינו. ערבות הדדית, איך מתרגמים את זה לאנגלית? ערבות הדדית? לא, זה לא גרעין. לא. ערבות הדדית. כשאומרים בדיוק, אוקיי, ערבות הדדית, ערבות זו אותה מילה שמשתמשים כשהולכים לבנק גרנטור, אבל לא לזה הכוונה. ערבות הדדית לא לזה הכוונה. אוקיי, בסדר. אז אנחנו בפרשת כי תבוא, זאת הפרשה השביעית מתוך 11 פרשות של ספר דברים, ואני רוצה להתחיל דווקא עם ההפטרה. את ההפטרה של פרשת כי תבוא אנחנו קוראים גם עוד הפעם בספר ישעיהו. זה הפרשה ההפטרה הזאת זה השישית מבין שבע ההפטרות של נחמו, שבתות בנחמה, שאנחנו מתחילים מאחרי תשעה באב עד ראש השנה. אז זה אומר שיש לנו עוד שבועיים לראש השנה. וההפטרה הזאת מתחילה במילים קומי אורי כי בא אורך וכבוד השם עלייך זרח. אז לא רק שההפטרה הזאת זה נחמה מאוד מאוד גדולה, יש לה גם קשר לעבודה של חודש אלול שאנחנו עושים, ובגלל זה רציתי לפתוח אותה, כי גם היא כמו פרק כף זין בתהילים שאנחנו קוראים מא' באלול עד יום כיפור, גם ההפטרה מתחילה במילה אורי, כמו שהפרק בתהילים מתחיל לדוד, השם אורי ואישי, וככה מתחיל הפרק. אז חז"ל מלמדים אותנו שיש כאן קשר במילה אורי לחגי תשרי, כי אורי זה רמז לראש השנה ואישי זה רמז ליום הכיפורים. כתוב במדרש תהילים שוחר טוב, כתוב אורי בראש השנה שהוא יום הדין, כמו שכתוב בתהילים והוציך האור צדקך ומשפטך כצהריים, ואישי ביום הכיפורים שיושיענו וימחה לנו על כל הבנותינו. אז הקשר כאן זה המילה אורי, שגם ההפטרה מתחילה עם המילה הזאת, וגם פרק כ"ז שאנחנו קוראים בתהילים, יש בהם את אותה מילה שמתחילה בהתחלה. והפסוקים הראשונים של ההפטרה ממשיכים, וכתוב, כי הנה החושך יחסה ארץ וערפה לאומים, ועלייך יזרח השם וכבודו עלייך ייראה, והלכו גויים לאורך, לאורך ומלכים לנוגה זרחך, שאי סבי ונייך וראי כולם נקבצו ובאו לך, בנייך מרחוק יבואו ובנותייך על צד תאמנה. שזה כאילו נורא מרגש המילים האלה, איך כולם מגיעים ואיך הכל יהיה טוב וכבוד השם יהיה עלינו והאור יזרח והכל יהיה כזה טוב, וזה נורא מרגש לשמוע, במיוחד לא, מכאן לפחות שמסתכלים על מה שקורה בארץ, זה לי לפחות נורא קשה שאני מסתכלת מכאן ורואה מה קורה, אני אומרת, איך חייתי בתוך כל זה, אני לא יודעת. בדיוק היום קראתי בהידברות על אחד מחברי המועצה של לוד, ביקש מהאזרחים הערבים, מהמואזין, שלא יקראו כל כך מוקדם בבוקר, בקולי קולות ברמקול, כי זה מפריע לישון, אנחנו לא מדברים על ימים, על שעות רגילות, בבוקר מוקדם. אז עלה לשידור חבר מועצה אחר, של לוד, לא יהודי, ערבי, שהתחיל להתווכח עם השדרן, למה, באיזה רשות ובאיזה חוצפה מתערבים להם בתפילות שלהם. אז הוא אמר, תשמע, זה לא קשור לעניין של דת, זה קשור לזה שזה מפריע לישון, זה עניין של התנהגות בין שכנים, זה מפריע. אז הוא אומר לו, אנחנו לא באים לכם לבית כנסת ומפריעים לכם להתפלל. אז השדרן אומר לו, באמת תודה רבה לך שאתה לא מפריע, היי, תתכנסו, בואו תתכנסו. השדרן אומר, באמת תודה רבה לך שאתה לא מפריע לנו, בבתי כנסת שלנו, במדינה שלנו, במדינת היהודים. אז עונה לו החבר מועצה של העיר לוד בארץ, הוא אומר לו, זה לא המדינה שלכם.
זה לא המדינה שלכם, כבר מזמן זה לא המדינה שלכם. יש כאן 2 מיליון ערבים במדינה הזאת, וזאת לא המדינה שלכם. אז אנחנו באמת צריכים מהר, מהר גאולה, ומהר כבר שיגיע המשיח, כי זה באמת נראה ממש מפחיד לשמוע את זה. אז אחת המטרות בעשיית המצוות שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, זה להביא למצב שכל הברכות שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת לנו, באמת יוכלו להיות מושפעות עלינו. כי יש איזשהו תנאי, שכדי שהברכות האלה, כדי שנוכל ליהנות מהברכות האלה, צריך שלנו יש כאן איזשהו חלק. כדי שנוכל ליהנות מההבטחה האלוקית הזאת, שהברכות יתקיימו, ושבאמת בסופו של דבר גם הגאולה תגיע, יש עניין שלנו שגם אנחנו צריכים לעשות משהו, וזה כתוב בפרשה שלנו, כתוב ככה. היום הזה השם אלוקיך מצווך לעשות את החוקים האלה ואת המשפטים, ושמרת ועשית אותם בכל לבבך ובכל נפשך. את השם האדרת, רוממת, היום להיות לך לאלוקים וללכת בדרכיו ולשמור חוקיו ומצוותיו ומשפטיו ולשמוע בקולו. והשם, זאת התמורה, האמירך, השם יעלה אותנו היום להיות לו לעם סגולה כאשר דיבר לך ולשמור את כל מצוותיי. ולתתך עליון על כל הגויים אשר עשה לתהילה ולשם ולתפארת ולהיותך עם קודש לאדוני אלוקיך כאשר דיבר. זאת אומרת, הוא אומר, השיא של ההבטחה כאן זה הגאולה. בית המשיח שאנחנו כולנו נהיה בשלום ושקט והבטח, נשב בארצנו, כבוד השם יהיה עלינו, בואי תצטרפי אלינו. אז על פי חז"ל יש 2 אפשרויות שבהם המשיח יכול להגיע. הן מפורטות בפסוק האחרון של ההפטרה שלנו, אני לא סתם התחלתי עם ההפטרה, אני אגמור עם ההפטרה ואז נגיע. הפסוק האחרון של ההפטרה שלנו, שמתחיל עם המילה אורי, אומר ככה, הקטון יהיה לאלף, לאלף, והצעיר לגוי עצום, אני השם בעיתה אחישנה. מה זה אומר הפסוק הזה? הקטון יהיה לאלף, זה מדברים עלינו, על העם של היהודים, שאנחנו קטנים לעומת שאר האומות מבחינת מספר. אז הקטון יהיה לאלף, כאילו האחד יהיה להרבה, והצעיר לגוי עצום, כי אנחנו כאילו העם הצעיר, אנחנו הקטנים, אז הצעירים זה כמו ילד הקטן, יהיה לגוי עצום מעם קטן, יהיה נגדל ונפרח ויהיה הרבה יותר מאיתנו. אני השם, בעיתה אחישנה. אז מה זה אומר בעיתה אחישנה? זה הקטע שלנו. כתוב בגמרא בסנהדרין, כותב לנו שכתוב בעיתה וכתוב באחישנה. אני אקריא ואז אני אסביר. אחישנה זכו, בעיתה לא זכו. הוא אומר, כתוב, והרו עם ענני שמיה, כבר אנש אתה, או אני רוכב על חמור. זכו עם ענני שמיה, לא זכו, אני רוכב על חמור. אז מה זה אומר? הוא מסביר לנו בפסוק שהגאולה יכולה להגיע או באחישנה, בצורה של אחישנה, אני אסביר, או בצורה של בעיתה. מה זאת אומרת? בעיתה זה אומר בזמן קבוע מראש. הגאולה תגיע בזמן קבוע מראש, ובזמן שזה יגיע בזמן קבוע מראש, זה יהיה אני רוכב על חמור, משיח יגיע על חמור לבן. זה בעיתה. ומה זה אחישנה? שזה תלוי בנו. אם אנחנו נצליח לעשות את כל מה שאומרים לנו פה בפרשה הזאת, אז יש מצב שאנחנו לא נחכה ליום שזה יהיה העת, הזמן הנכון של המשיח להגיע, שאף אחד דרך אגב לא יודע מהו, ואלה שבית יהודים לא מגלים לנו אם הם יודעים, אלא זה יגיע לפני זה. אחישנה זה אני אמהר אותה. אני אביא אותה יותר מהר מהזמן שזה אמור. יזרז. תודה. אז כשהגאולה תגיע במצב של אחישנה, במצב של למהר אותה, היא תגיע בנעים, בנעימות, בנחמדות, עם ענני שמיה, בצורה מאוד רוחנית ויפה. זאת אומרת, אם זה יגיע בזכותנו מהר יותר, זה יהיה בצורה נעימה ורוחנית ויפה, ואם זה בזמן שלה, בזמן שזה קבוע מראש, אז זה מגיע כמו שאנחנו מרגישים עכשיו, עם חבלי לידה קשים, חבלי משיח קשים, עם הרבה קושי, עם הרבה כאב, עם הרבה צער, עם זה ארוך ומייגע, וזה מרגיש שזה לא נגמר כמו באמת בלידה קשה מאוד. אז איך אנחנו יכולים להכיש את הגאולה? איך אנחנו יכולים להגיע למצב שכמו בהפטרה שלנו, בנחמה הזאת שאנחנו מקבלים כאן, באמת נצליח להכיש את הדברים, למהר אותם, להביא אותם קודם.
אז בפרשה שלנו אנחנו מקבלים מפה דרכים מאוד ברורה, איך זה, אם עשה ואם לא תעשה, ואיך אנחנו אמורים לעשות כדי לקבל את זה מהר יותר. זאת אומרת, אם אנחנו נבחר נכון, נזכה לגאולה באחישנה. אם נבחר לא נכון, זה יגיע בעיתה. אז כמו הפרשות הקודמות בספר דברים, גם הפרשה שלנו עמוסה בתוכן, ספר דברים זה משנה תורה, זה מסכם את כל התורה שכבר למדנו, ומוסיף עליו עוד מצוות של תלויות בארץ ישראל, ודרך אגב, הפרשה שלנו זאת הפרשה האחרונה שמפרטת מצוות, מהפרשה הבאה כבר אין יותר מצוות, הפרשה הבאה מתחילה ביומו האחרון של משה רבנו עלי אדמות, הפרשה הבאה שלנו מתחילה בזין באדר, אז זין באדר זה יום הולדתו ויום פטירתו של משה רבנו. אנחנו לא בזמן של הלוח שנה. של הלוח שנה. סליחה, לא הבנתי. הבנתי שכוונת לזין בתשרי. לא, לא, זין באדר. אוקיי. אז זה מרגיש כשקוראים את הפרשה שזה כל כך מלא וכל כך דחוס שכאילו הוא ממהר לגמור כבר את כל מה שיש לו להגיד, שהוא לא ישכח שום פרט, שהוא מעביר לנו את הכל כי אוטוטוטו זהו, זה כאילו מחר נגמר. אז יש לנו מצוות ביקורים ומצוות מעשרות והטקס של הברכות והכללות בהר גרזים ובהר עיבל שכבר התחלנו לדבר עליו בפרשת ראה, אבל אנחנו ניכנס אליו טיפה יותר היום. אז הברכות מובטחות לנו בלי עמל וטרחה, אנחנו לא נצטרך להתאמץ כדי שהברכות האלה, כדי שנקבל את הברכות. כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה, והיה אם שמוע תשמע בכל השם אלוקיך, לשמור לעשות את כל המצוות אשר אנוכי מצווך היום, ונתנך השם אלוקיך עליון על כל גוי הארץ, ובאו עליך כל הברכות האלה והשיגוך, כי תשמע בכל השם אלוקיך. ואת לא צריך בכלל להתאמץ, הברכות פשוט יגיעו וישיגו אותנו, כמו שעושים תחרות, גם אם נתחיל לפניהם, הם ישיגו אותנו, הם יגיעו אלינו. אין שום צורך להתאמץ בשביל שנקבל את הברכות האלה. כל מה שצריכים, כי תשמע בכל השם אלוקיך. סגרנו את עניין הברכות. אבל גם 98 הכללות בפרשה, מובטח גם הם שיגיעו בלי מאמץ. לא נצטרך להתאמץ בשביל הכללות האלה. כתוב לנו ככה, והיה, אם לא תשמע בכל השם אלוקיך, לשמור לעשות את כל מצוותיו וחוקותיו, אשר אנוכי מצווך היום, אותו דבר זה נשמע, ובאו עליך כל הכללות האלה והשיגוך. זאת אומרת, גם מזה אי אפשר לברוח. גם אם ננסה לברוח, הם ישיגו אותנו ויגיעו. רגע שנייה בהערת ביניים, בגמרא כתוב שעזרא הסופר תיקן תקנה, שיקראו שהפרשה הזאת, עם הברכות והקללות, תיקרא תמיד לפני ראש השנה. למה? כדי שתכלה שנה וקללותיה. במנחה של ראש השנה אנחנו קוראים, מתפללים, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. גם שהיינו קטנים בבית ספר היינו כותבים את זה בשנות טובות. תחל שנה, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. אז התקנה לקרוא את הפרשות האלה, את הפרשה הזאת, לפני ראש השנה, תוקנה בימיו של עזרא הסופר. למה? כדי שנגמור את הכללות, וזהו, קילינו אותם. אנחנו מתחילים שנה חדשה עם דף נקי. גמרנו את כל הכללות. רגע שנייה, עוד בסוגריים אחד, לפני שאני ממשיכה את הרצף. בהרבה מקורות יכולתי למצוא מאוד בקלות את המספר 98 של הכללות. יש במקומות שכתוב 98, יש מקומות שכתוב צדיק ח' שזה בגימטריה 98, וממש בקלות אפשר היה למצוא בהרבה מאוד מקורות שהסתכלתי גם בספרים וגם באינטרנט, אם לא הלכת ולא, אם לא והלכת בדרכיו, 98 כללות על ראשנו. אבל בשום מקום לא הצלחתי למצוא את מספר הברכות שיש בפרשה הזאת. וזה לא שלא ניסיתי לספור, ניסיתי לספור אותם, אבל זה מאוד קשה. זה נשמע כאילו מה בהצפרית הברכות, אבל זה נורא קשה. זה אומנם 14 פסוקים, אבל האם כל פסוק זה ברכה בפני עצמה, או שבכל פסוק יש כמה ברכות, והאם כמה ברכות האלה זה באמת כמה ברכות, או שזה אולי רק שתי ברכות, או זה שלוש ברכות? מאוד קשה, תסתכלו שתבואו בה, תנסו לקרוא את זה לבד, מאוד קשה להחליט בבירור כמה ברכות בדיוק יש בפרשה שלנו. ובאמת הקדשתי לזה די הרבה שעות לעניין של החיפושים האלה,
בסוף אמרתי, אני מתקשרת דוקטור גרוסמן, אין לי כוח יותר, אני צריכה תשובה. לא מוצאת לבד, וזה מטריד אותי שכשיש לי שאלה, כשאני לומד את הפרשה, ולא מצליחה למצוא תשובה, זה כמו יתוש מנקר לי בראש. זה בלילה, בחלומות שלי, זה הולך איתי, זה לא עוזב אותי. אמרתי, די, אני חייבת, אני לא יכולה יותר, אני מרימה טלפון דוקטור גרוסמן. והתשובה המקסימה שהוא נתן לי הייתה, לא סופרים ברכות. למה לא סופרים ברכות? הוא אומר לי, שעל פי היהדות, כשסופרים משהו, מגבילים אותו. כשסופרים משהו, שמים לו גבול. כאילו, מנחיכים אותו, עושים אותו נוכח, הנה הוא פה, כולם רואים אותו, נותנים לו במה, אז אומרים, זהו, זה מה שיש, וזהו. והוא אומר שכתוב בגמרא, אין הברכה מצויה, אלא בדבר הסמוי מן העין, במשהו שלא רואים, במשהו שלא ממש יכולים להצביע עליו. לעומת זאת, למה אנחנו בכל כך הרבה מקומות ראיתי את המספר של הכללות? כי הכללות יש להם גבול. זה הכללות, זה ולא יותר. לברכות אין גבול. אין גבול לקומבינציות של הברכות שיכולות לחול על ראשנו. גם תספרו את זה 200,000 פעם, אבל זה עם זה וזה עם זה וזה עם זה וזה עם זה. נותן לנו עוד ברכות, אז אי אפשר לדעת כמה ברכות יש שם בדיוק. וגם לא סופרים. לא סופרים ברכות, שיהיה, שאנחנו בהר גריזים אמרנו אמן על הברכות, ושישפיע עלינו ושינזל עלינו כמה שיותר ברכות. לפחות אנחנו יודעים שלכללות יש גבול. יש 98, זהו, לא יותר. שלא נדע, שלא יהיה. גם אומרים שאנחנו אומרים הכללות ספורות, אז זה גם ספרו אותם וגם מוגבלות, כאילו זה ספור. כמו שאומרים, כמו שאמרתי מקודם, ימיו של משה רבנו ספורים, זה אומר שאוטוטו הם נגמרים. משהו ספור זה משהו שתכף נגמר. כשאנחנו אומרים על הגללות, הכללות ספורות, אז זה לא רק ספרו אותם, 1, 2, 3, 4, אלא הן ספורות, הן מדודות ונגמרות. יש להן מספר, ספרו אותם. ואני אומרת שאני קוראת את זה שיש כאן שיעור נורא חשוב לנו, גם כהורים וגם כבני זוג. על מה אנחנו שמים את הדגש? על מה אנחנו מסתכלים? מה אנחנו סופרים כל הזמן? מה אנחנו זוכרים? את הדברים הטובים שעושים לנו, או את כל מה שלא בסדר? עם מה אנחנו מסתובבים? עם איזה פנקס מסתובבים ביד? ומה אנחנו רושמים? מה? עם הדברים הלא טובים. הכן טובים, אוקיי. אבל בדרך כלל אנחנו מסתובבים עם הלא טובים, וגם אם אנחנו לא מסתובבים עם הלא טובים, בגלל האופן שבו הימים שלנו בנויים, והזמן שיש לנו עם הילדים שלנו, הוא תמיד בשעות נורא לחוצות. זה או בבוקר, או בערב. שיש המון המון דברים לעשות שצריכים להספיק ולסיים, וכל הזמן אנחנו עסוקים במה עדיין לא נעשה. אז אנחנו כל הזמן עסוקים בשלילי. אנחנו לא עסוקים בחיובי. עוד לא עשתה את זה, ועוד לא עשתה את זה, ועוד לא עשתה את זה, ועוד לא עשתה את זה, ותעשי וצדרי ותלכי ותבואי. אנחנו עסוקים במה חסר כל הזמן, במה שאין כל הזמן. וזה, לא, זה כזה, העלה לי את העניין הזה שהסתכלתי על הקטע של הברכות והכללות, במה אנחנו עסוקים כל הזמן? האם אנחנו באמת גם סופרים? עכשיו, זה לא, אף אחת מאיתנו לא, אבל יש כאלה שמסתובבים ממש עם פנקס, לא אמיתי, פנקס, שרושמים בדיוק באיזה תאריך ובאיזה שעה מה היה, ופתאום קורה משהו ויוצאת עלינו רשימה, השם יודע מאיפה זה יגיע רשימה, ואז עשית ככה, וגם עשית ככה, ועשת ככה, ואמרת ככה, ו... מאיפה זה מגיע כל הפנקה? פנקסנים, אלה הפנקסנים תומים פנקסים. אז צריך לשים לב לדברים האלה ולראות על מה אנחנו שמים לב, למה אנחנו לא אוגרים באותה קפדנות גם את הטובות שאנחנו עושים ושעושים לנו ובעיקר של הילדים שלנו. אנחנו, כשהם עושים משהו כמו שצריך, אנחנו בדרך כלל לא ממש טורחים להגיד להם, כי אין זמן, צריכים לעבור לדבר הבא שעדיין לא נעשה. כן, צריכים לעבור הלאה. אז למה אנחנו עושים את זה? איזה סיבה יש לנו לעשות את זה? למה אנחנו כל הזמן שמים לב ונותנים מקום וכוח ודגש לדברים שעדיין לא נעשו? בגלל שרוצים שהם ישתפרו. רוצים לשפר, והדבר הנוסף הוא, הסיבה שאנחנו לא כל כך שמים לב לדברים שאנחנו כן מקבלים הטובים, זה מכיוון שיש לנו נטייה לכולנו לקבל את זה כמובן מאליו. כן, מובן מאליו. משום מה, for granted, taking for granted. יפה מאוד, זה מה שהיית צריך לעשות.
לא, את צריכה את הקומפלימנטים. אני אומרת לך שאת צריכה. את צריכה להכין אוכל. כן. ולא נחמד שאומרים לך, אמא טעים, תודה. בסדר, אבל... הם לא חייבים. אז מה? אבל לא נעים לך שאומרים לך איזה כיף, ואיזה טעים, ואיזה יפה עשית. למה לא חייבים? אז מה? לא נכון, בדיוק להפך. כן צריכים to reward ולתת דגש ולהגיד ולהחמיא ולשבח ולהלל את הדברים. לא רק הם, גם אנחנו, גם אנחנו. אני לא יודעת, אני יודעת שתמיד, לפחות בארוחות שבת שאנחנו יושבים לאכול, אני ככה עם העיניים על הבעל שלי, על כל ביס מחכה שיגיד לי שזה טעים. אני רוצה לשמוע שזה טעים. אני רוצה, אני יודעת שזה טעים. אני יודעת שזה טעים. אני מבשלת טוב, אני יודעת שזה טעים. אבל אני רוצה שיגידו לי. כן, אני רוצה לשמוע. אני רוצה לשמוע שזה טעים, אני רוצה לשמוע שנהנים. אני רוצה שיראו. כן, אולי אוכל זה דבר שני. למה? But if I emptied the dishwasher, but they say, wow, I did a great job in the dishwasher, it's not your job, do it, finish, fine. אבל עשית את זה, אבל... אבל, you know, זה כל הדברים שאנחנו עושים, אי אפשר גם to compliment every single thing a person does, it's also ridiculous. אולי compliment זה לא הדבר באמת שצריכים לעשות, אבל recognize. אבל להגיד תודה. Recognize. להגיד תודה, ולהגיד זה... בגלל זה קראנו לשיעור, תגיד תודה. אוכל זה משהו אחר, because you do it from your... גם, אני חושבת שכל דבר עושים מהלב. אפילו עוזרת בית שבאה לנקות, יש מנקה ויש מנקה. יש ויש מנקה, יש אחת שעושה את זה עם כל הלב, ויש אחת שבאה לדפוק שעון, לקחת את הכסף וללכת. וזה גם רואים את זה, איך זה נראה. גם לפנות מדיח, אם תרקו וזרקו את הסכום במגירה, יש הבדל איך מניחים דברים, כן. אם זה בתשומת לב, אם זה עם כל הלב, אם זה נעשה בחפץ לב, זה אחרת. בקריזה, כן. לעבוד להם שאני עצבנית. אז הפרשה שלנו בעצם... סליחה? כי תבוא. אז הפרשה שלנו מלמדת אותנו בעצם, או לפחות מה שאני לוקחת מהפרשה הזאת, ואתם תראו גם למה, לשים לב ולשים דגש דווקא לברכות ולא לכללות, למרות שיש הרבה יותר עמודים של כללות מ-14 פסוקים של ברכות. ואנחנו לא סופרים, רק את הפסוקים ספרתי, לא את הברכות. אז זה לא אומר שלא קוראים לנו בחיים דברים קשים, וזה לא אומר שלא קוראים לנו בחיים דברים רעים או כואבים, אלא הכוונה כאן זה שהמיקוד, על מה אנחנו מסתכלים, על מה אנחנו שמים את הדגש, זה אנחנו צריכים לשים את הדגש על הטוב. למה? כתוב בתהילים, סור מרע ועשה טוב. אתם מכירים את זה? סור מרע ועשה טוב בקשה לעבור עטפור. אז אפשר להבין את הפסוק הזה כפשוטו, מה שהפסוק הזה אומר לנו, סור בעברית זה תזוז, זוז הצידה. אז סור מהרע, זוז מהרע, תמעיט ככל האפשר מלעשות דברים רעים, ועשה טוב, ותעשה יותר מהדברים הטובים. תמעיט, תעשה פחות מהדברים שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שתעשה, ותגדיל, תגביר את הדברים הטובים שהקדוש ברוך הוא כן רוצה שתעשה. זה דרך אחת להסתכל על סור מרע ועשה טוב. זוז. פיזיקלי, זוז. סור. סור החושך על האור. סור, זוז. אוקיי. אבל בעברית, המילה סור, יש לה עוד משמעות. יש לה עוד משמעות אחת. המילה סר, סור, זה בסמך, לא בשין. מוצאים אותה בביטוי שאנחנו רואים בן אדם שר וזעף. מה זה אומר? שהוא כועס. כועס, זועף, ממורמר. סליחה? גם אל תדבר שרה על אדם. לא לדבר שרה. לא לדבר שרה זה לא לדבר רע. כן, זה מהמילה רע. כן. אז את הביטוי הזה שר וזעף אנחנו מוצאים בספר מלכים א', שאחאב המלך מגיע אליו אחד מבני הנביאים ואומר, נותן לו איזה נבואה, איש אחד מבני הנביאים, וכתוב על המלך, וילך מלך ישראל על ביתו, שר וזעף. לא מתכן בין מה שאמרו לו, חמיץ פרצוף, עשה חמוצים, נהיה ממורמר, קורא זורף, הלך הביתה. אז סור מרע אולי מבקש מאיתנו להפסיק להיות ממורמרים, ביטר, להפסיק להיות זורפים, פראון, לא להיות ככה על החיים. סור, לזוז מזה, מהרע הזה. לא צריך להיות ככה. לזוז מהאופן שבו אנחנו נותנים פירוש לדברים,
אם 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 זה מוצא חן בינינו או לא מוצא חן בינינו, ואנחנו עושים פרצופים ולזוז מזה, לסור מהרע הזה. אולי עוד הפעם כל מה שצריך זה, ועשה טוב, זה להתמקד בטוב, להתמקד בחיובי, כי אי אפשר שלא יקרו דברים רעים. אבל זה תלוי איך אנחנו מגיבים למצב, מה אנחנו עושים עם המצב הזה, איך אנחנו מגיבים לדברים הלא נעימים שקורו לנו בחיים, איך אנחנו מגיבים לרע, אוקיי? אז... המשך השורה היה צריך להיות צור מהר, עשה טוב. בקש שלום ורודפהו. כן. מוכרים את זה בכל לטובה. כן. אפילו לא טוב לטובה. כן. מתחיל בין הצור לשון חמה. כן, נכון. ואומרים הרי שהחפץ חיים הוא היה מסתובב, הרי פעם היו כל מיני ירידים, הוא היה מסתובב והיה צועק, מי האיש החפץ חיים, מי האיש החפץ חיים, מי רוצה חיים, מי רוצה חיים, וכולם באו אליו, אמרו, הנה כתוב, נצור לשון חמרה ובסתך מדבר מי אמרה, סור מרע ועשה טוב, בקשה לא ורוצו, הנה חיים, קיבלת חיים. אז הרעיון כאן, לסור מהרע, גם לזוז ממנו וגם לא להתייחס אליו, לא להיות כועסים וזועפים וממומרים על הרע שבכל מקרה יש בחיים. זה דבר אחד. להימנע מלהתעסק בכללות, זה להתעסק בכללות, ולהתמקד, להתעסק בברכות, להתעסק בטוב. לא להתעסק במה שרע, במה שטעון שיפור, לא רק אצל אחרים, אלא בעיקר גם אצל עצמך. כל אחת אצל עצמה, ואני מדברת אליי גם כן, כן? זה לא שאני איזה. יש לנו נטייה נורא כל הזמן לחוות בעצמנו. מה לא בסדר, מה לא בסדר, מה לא בסדר. בוא ננסה קצת משהו אחר, בוא ננסה להתמקד בטוב, נראה אולי אפשר עם נר אחד להאיר חדר חשוך אחד, נר אחד קטן, חדר חשוך אחד אפשר להאיר. לא צריכים טיפה לטוב בשביל להעיף הרבה מאוד מהרע, אם רק מתמקדים פה. הרמב״ם במורה נבוכים כותב על והלכת בדרכיו, מה שדיברנו קודם, שתכלית מעלת האדם, להידמות לו יתעלה כפי היכולת, כלומר שנדמה מעשינו למעשיו, נהיה דומים לו באופן הזה שנתנהג כמוהו, לא דומים באיך שנראים, כמו שכתוב, מה הוא חנון, אף אתה יהיה חנון. הקדוש ברוך הוא חנון, הוא רחמן, גם אתם תהיו חנונים רחמנים, אוקיי? מה הוא רחום, אף אתה יהיה רחום. זה הכוונה להידמות לו. ושמדברים על והלכת בדרכיו, אז זה לא רק לעשות את המצוות, אלא באיזה אופן לעשות אותם, את המצוות. לעשות את המצוות הזה באופן הזה, שזה כמוהו. אוקיי? אנחנו מדברים על י' ג' מידות הרחמים, אנחנו נגיע לראש השנה וקוראים את זה כמה וכמה פעמים בתפילות, גם של יום כיפור, את 13 מידות הרחמים. וזאת הכוונה להידמות לקדוש ברוך הוא. אז והלכת בדרכיו, אז אפשר, כמו שכתוב, לעשות את המצווה. גם זה בסדר, אבל אם איך שעושים את המצווה, זה ההתמקדות במידות של הקדוש ברוך הוא, להידמות לו באופן שבו אנחנו עושים את הדברים, אז אנחנו כבר מביאים את עצמנו למקום אחר לגמרי. סליחה? אפשר שאלה? בטח. בתהילים יש איזשהו פרק שכתוב, אם נברתי דברר, אם תמימתי תמם. אם יקש תתעקש ואימא. אז השאלה היא, את אמרת עכשיו שצריך להתנהג כמו הקדוש ברוך הוא. האם אני צריכה לנהוג כמו שכתוב בתהילים, או שיש קשר משנה? אני עוד פעם, אני לא אולי מקור מוסמך לתשובה, אני אחרי אגיד לך מה אני חושבת. אני חושבת שלכל דבר יש את המקום שלו, לכל דבר יש את הזמן שלו. כי אנחנו יכולים לנסות לנהוג כמו הקדוש ברוך הוא, אבל אנחנו לא הקדוש ברוך הוא, ואנחנו גם אפילו לא מלאכים. אנחנו בני אדם שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו עם המגבלות שלנו כמו שאנחנו. אז אנחנו יכולים לשאוף להתנהג כמוהו, איפה שזה אפשרי לנו להתנהג כמוהו, לעבוד על עצמנו להתנהג כמוהו. אבל לפעמים, אם אנחנו נתנהג כמוהו, אז אנחנו פוגעים בעצמנו. אז אני חושבת ששם נמצא הגבול. שאם להיות רחום וחנון עם מישהו שהוא נגיד עיקש, לפי הפסוק הזה של תהילים, יגיע למצב שאני פוגעת בעצמי, אז מה יקש תתעקש. זו דעתי, אני לא דעה מוסמכת, אבל זה מה שאני חושבת. ככה אני מבינה את זה. זה עונה לך? כן. אוקיי.
אז אנחנו בעצם מוזמנים כאן להפסיק להתמקד במה לא הצלחתי ולא עשיתי ולא עשיתי טוב ואני לא בסדר, להתמקד במה שכן עשיתי ומה שכן הספקתי, מה שאני כן בסדר. עוד פעם, אין מצב שאנחנו עושים את הכל כמו שצריך, אבל זה הכל תלוי במיקוד, על מה שמים את המיקוד, איפה שמים את הפוקוס. זה, אני קודם אומרת, אני מדברת עם עצמי גם הרבה ואומרת את החוותה העצמית הזאת, את ה... לפעמים זה מרגיש כמו שוט שמצליפים על עצמך, כל הזמן משהו לא בסדר איתך. אז אני אומרת, אפשר פשוט להחליף את זה, לקחת ולהחליף את זה, ממקום לחוות, להתפלל ולבקש עזרה במה שעוד טעון שיפור, אבל כן ליהנות ממה שכן עושים, ממה שכן מצליחים, ממה שכן זזים הלאה. כי שינויים נעשים בצעדים קטנים ולאט לאט, והרבה פעמים שינויים זה כמו ריקוד טנגו, כזה צעד קדימה, שניים אחורה, זה אף פעם לא בקו ישר. אז להיות קצת יותר סלחניות עם עצמנו, אם אפשר. הרבי מלובביץ' שתמיד היה עונה, שהיו שואלים אותו, מה שלומך? אז הוא היה עונה, אני תמיד שמח, אבל אני אף פעם לא מרוצה. זה נורא יפה, זה לקחת את זה ככה איתנו. זה לא סותר אחד את השני, השמחה ולא, והרצון להמשיך להשתפר. אפשר להיות שמח עם מה שיש, גם אם זה לא מושלם, ואפשר, ואת הלא מושלם, לרצות לשפר. אבל להיות שמח במה שיש, לתת לזה מקום, לתת לזה נוכחות לחיובי, לדבר הטוב. ובעיקר, כשעובדים על הדברים האלה, לא לשכוח מאיתנו להפיץ את זה הלאה, למשפחה שלנו, לילדים שלנו, לבני זוג שלנו, ללמד גם אותם, כי ילדים נורא לומדים מהאופן שבו אנחנו מתנהגים, הרבה יותר מאשר ממה שאנחנו אומרים. הם מחכים את ההתנהגות שלנו. אז אם הם רואים הילדים שזה האופן שבו אנחנו מתנהגים עם עצמנו ועם הסביבה, הם יאמצו את זה. ואז החיים שלהם יהיו הרבה יותר קלים, מבחינה נפשית לפחות, ואת זה אנחנו צריכים. אז בואו נחזור לפרשה, לכללות ולברכות. אנחנו, כשאנחנו קראנו את מה שקראתי לכם מקודם, אנחנו רואים ש... השפה של התורה מאוד, עוד הפעם משהו מוזר כאן, כי משה עומד ומדבר עם כל בני ישראל, והוא מדבר אליהם בלשון יחיד. הוא לא מדבר אליהם בלשון רבים, הוא מלמד, מדבר בלשון רבים, אם תשמע. אם אני אחזור על זה. אני לא מוצאת את זה. ואם שמוע תשמע בכל השם אלוקיך, לשמור הזנה, אשר אנוכי מצווך היום, אוקיי? זה ביחיד, אבל אתה עומד ומדבר עם כולם, אז למה ביחיד? מה הולך כאן? דיברנו על זה כבר שיש לנו עניין, שאנחנו רואים שיש כאן איזה עניין, מחיד ורבים, מה שלא מקסן, צריך לבדוק אותו. אז כשדיברנו על פרשת ראה, אם אתם זוכרים, אז התחלנו בראה, אנוכי נותן לפניכם היום, היה עוד הפעם את היחיד ואת הרבים הזה, נכון? אתם זוכרים? ראה, זה ביחיד, אנוכי נותן לפניכם, זה ברבים, היום, ברכה וכללה. זה היה בפרשת ראה. אז הרב לאו, הפירוש של הרב לאו שהבאנו בפרשת ראה, היה שהתורה אמנם ניתנת לכולם, לפניכם, אבל ראה ביחיד, מה כל אחד עושה עם התורה, זה עניין אישי. התורה ניתנת באותו אופן, בשווה בשווה לכולם, אבל ראה ביחיד, כל אחד מה הוא עושה עם התורה, זה עניין אישי שלו. כל אחד יעשה עם זה כפי יכולתו, אוקיי? הוא כותב, מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחיקוך. זה תלוי בבן אדם עצמו כמה הוא מתקרב או כמה הוא מתרחק, מה הוא בוחר לעשות, זה עניין אישי. הרבי שלמה, אפרים שלמה, זכרונו לברכה, הכלי היקר, יש לו פירושים מקסימים על התורה, הוא כותב על ראה, אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה, ראה כמדבר ליחיד, לפניכם, כי מדבר לרבים. לפי שאמרו רבותינו ז"ל, ואז הוא מביא לנו ממסכת קידושים ואומר ככה, לעולם ידמה לאדם כאילו כל העולם מחצה ומחצה זכויות ועוונות. בן אדם צריך לחשוב עם עצמו תמיד שכל העולם מחולק כרגע בשנייה הזאת חצי חצי. חצי זכאי, חצי חייב, חצי טוב, חצי רע. אם עשה מצווה אחת, בן אדם עשה מצווה אחת, עכשיו במצב הזה שזה חצי חצי, בן אדם עשה מצווה אחת, הכריע את עצמו
ואת כל העולם לקו זכות. זאת אומרת, אם עכשיו יושבים על כפות המאזניים חצי-חצי... אז שבוע שעבר, לא? כן. אני מזכירה. כן, אוקיי. לא, זה היה לפני שבועיים. אוקיי. אני מזכירה פשוט. מחצה במחצה, אם עשה מצווה אחת, הכריע את הקף לא רק של עצמו, של כל העולם לקף זכות, לכך אמר אל כל יחיד, ראה, שיראו בעין שעלו שכל מעשיו יחזרו לפניכם. זאת אומרת, למה הוא אומר ראה ביחיד? כי כל מה שאחד עושה משפיע על כולם, על הלפניכם, על הרבים, אוקיי? ואז הוא אומר, וזכיר עניין זה בפרשה זו, המדברת מעניין הר גרזים והר עיבל, כי שם נעשו ישראל ערבים זה לזה. מה הוא אומר? אנחנו מדברים על זה עכשיו בפרשה הזאת, על העניין הזה של מה, על ההשפעה שיש לאחד, לא רק על עצמו, על הכפות מזניים האישיות שלו, אלא של כל העולם כולו, הוא לא אומר גם כל היהודים, הוא אומר כל העולם כולו, זה פשוט מדהים. הוא אומר, מתי זה כל זה נהיה, היכולת הזאת להשפיע ככה, מתי? עכשיו, בפרשה הזאת, בטקס הזה של הברכות והכללות, בער, הברכות היו בער גרזים והכללות היו על ער עיבל. אז הם נהיו ערבים זה בעד זה. שם זה קרה, עכשיו זה קורה בפרשה שלנו. אז המושג הזה של ערבות הדדית, הערבים זה בזה, זה בעצם מושג שאנחנו נתקלים בפעם ראשונה בשיעורים שלנו, עוד לא ממש דיברנו עליו. ולפי הכלי יקר זה קורה עכשיו בפרשה שלנו, כן? בטקס. וזה אותי ככה קצת מטמיע. למה? שני דברים. אחד, בני ישראל כבר עמדו כאיש אחד בלב אחד במעמד הר סיני. למה לא אז נהיו ערבים זה בזה? למה רק עכשיו? מה קרה? כבר אז הם נהיו עם. אז מאז מעמד הר סיני עד עכשיו 40 שנה כאילו לא היה להם ערבות הדדית. לא היה עניין של להטות את הכף. זה דבר אחד. דבר שני ששאלתי, למה זה בזה? למה לא נכון יותר בעברית לומר ערבים זה לזה? מה זה הזה בזה הזה? בעברית כאילו, מה זה? לא ברור לי. אז אני אתחיל עם השאלה השנייה, כי היא קלה יותר. למה זה בזה ולא זה בזה, לזה? אז אנחנו מדברים על ערבות בבנק, אז באמת מישהו צריך הלוואה, והוא מביא חבר שיהיה לו ערב ורנטור, והערב חותם לו. כן? הוא לא חותם בו, הוא חותם לו, נותן לו ערבות. אז הגיוני שנגיד, הבן אדם ערב לי, הבן אדם ערב לו, אנחנו ערבים. אני חתמתי לך, אתה חתמת לי, אנחנו ערבים זה לזה. נכון? אנחנו ערבים זה לזה. אז זהו שלא. כי הכלי יקר כותב לנו, כי שם בהר גרזים נעשו ישראל ערבים זה בעד זה. הוא אומר, אחד בעד השני, אחד בשביל השני, אחד למען השני, לא בתוכו, לא בזה, אלא בעד, עבור, בשביל, וגם לא לא, אלא בשביל. אז התחלנו עם ערבים, מה שהוא כתב בכלי יקר, ערבים זה בעד זה, במשך השנים נשמעת העד של הבעד, ונשאר רק ערבים זה בלי עד, זה בזה, נשאר רק ערבים זה בזה. ואז אנשים כאילו שמדברים עברית שמו לב שמשהו לא מצלצל כאן נכון מבחינת עברית תקנית, אז שינו את זה, לערבים זה לזה. אז תשאלו, אז מה נכון? נכון יותר, ערבים זה בעד זה או זה בזה, אבל היום מקובלות שתי הגרסאות, אבל אין ספק שהגרסה המקורית היא אחד למען השני, ולא אחד לשני. זה לא, זה אחד, נו מישהו שיקום וסדר את המזגן, אני לא יכולה לקום וסדר אותו. אבל תעשי שיהיה, שלא יפסיק הסירקולציה, כן. והתשובה לשאלה הראשונה, מבחינת הר סיני, איפה הערבות התחילה, למה פתאום זה לא התחיל עכשיו, אז רגע תתרכזו כי זה קצת ככה זה. הרב שלמה אליהו, שהוא הרב של העיר צפת, הוא הבן של הראשון לציון, מרדכי אליהו, זכרונו לברכה,
הוא מסביר שעם ישראל נעשו ערבים זה בזה רק אחרי שעברו את הירדן. זה מה שהוא אומר. איך אנחנו יודעים את זה? איך מסבירים את זה? אחרי שעוברים את הירדן ונכנסים, מתחילים עם מלחמות בארץ ישראל, על ארץ ישראל, מלחמות שיהושע מוביל, יש מלחמה שנקראת מלחמת העי, זו מלחמה שאנחנו, לא יודעת אם נגיע לזה, ובמלחמה הזאת הם נחלו עם ישראל תבוסה, הם הפסידו במלחמה. ואנחנו רואים, כתוב בספר יהושע, שכשאחן בן כרמי חוטא, כל עם ישראל נענש כתוצאה מהחטא שלו, בזה שהם מפסידים במלחמה. דרך אגב, רק בסוגריים, עוד הפעם, אחן זה גם שם של נחש ארסי ממשפחת הצפה. אתם כנראה לא סתם, זה אחן, משם הגיע לצפה. אז למרות שרק אחן חטא במלחמת העי, לא רק שכל העם נענש, גם הכתוב מדבר עוד הפעם בלשון רבים, כתוב, הקדוש ברוך אומר, חטא ישראל וגם עברו את בריתי אשר ציוויתי אותם, וגם לקחו מן החרם, וגם גנבו, וגם כיחשו, וגם שמו בחיליהם. הוא מדבר ברבים, הקדוש ברוך הוא. אבל זה לא כל העם עשה את זה, זה רק אחד עשה את זה. אז אנחנו רואים שכשנכנסו לארץ ישראל, אחד חטא, כולם נענשו. אוקיי? ואיך אנחנו יודעים שלפני זה זה לא קרה? כי גם במדבר אחן עשה כל מיני שטויות, לא דברים לא יפים, ועוד הוא אומר ליהושע, הוא אומר לו, ויען אחן את יהושע ויאמר, אמנה אנוכי חטאתי להשם אלוקי ישראל, וכזאת וכזאת עשיתי, כאילו הוא מודה, הייתי לא בסדר. אז למה במדבר, כשהוא חטא, לפני שנכנסו לארץ ישראל, רק אחן נענש, ובמלחמת העי אחרי שנכנסו לארץ ישראל, הוא חטא וכל העם נענש. אז הגמרה עונה ואומרת, אמר רבי יוחנן, משום רבי אליעזר ברבי שמעון, לפי שלא אנש על הנסתרות, עד, רגע, ברח לי, עד שעברו ישראל את הירדן. והסביר רשי שם, כי רק אחרי שעברו את הירדן, ושמעו וקיבלו עליהם ברכות וקללות בהר גריזים והר עיבל, נעשו ערבים זה בזה. מה זה אומר? אנחנו מבינים מזה שבני ישראל כן היו ערבים זה בזה כבר ממעמד הר סיני, אבל רק לגבי דברים שהם גלויים, לגבי חטאים שנעשו בצורה גלויה, לא על מחשבות של בן אדם, לא על רצונות של בן אדם, לא על דברים שנעשו בלב, לא על דברים נסתרים. אלא דברים גלויים, דברים שנעשו בצורה פיזית, שאפשר להגיד, הנה, זה נעשה, אוקיי? מה שנעשה בסתר, איפה שאנשים לא רואים, או בלב, או במחשבות, את זה, אז זה נסתר. אז זה לא נחשב משהו שהעם היה ערב זה לזה. רק אחרי שעברו את הירדן, זה נהיה גם על הגלוי וגם על הנסתר. ולכן יש את ההבדל בין מה שקרה עם אחן במדבר, שהוא חטא ורק הוא נענש, ואחר כך אחרי שנכנסו לארץ ישראל, בעי. אז הדוקטור אלכסנדר קליין מאוניברסיטת בר אילן מסביר, שגם מהפירוש של רשי על הפסוק, הנסתרות להשם אלוקנו והנגלות לנו ולבננו עד עולם, שזה פסוק שנלמד בפרשה הבאה בשבוע הבא, אנחנו לומדים גם מהפסוק הזה, שיש אחריות קולקטיבית בעם ישראל, ושכל אחד נתבע על עבירות של האחר אם מדובר בעבירות גלויות. ומהגמרא אנחנו לומדים לא אנש על הנסתרות עד שעברו את הירדן, אנחנו לומדים שהאחריות הקולקטיבית מאחרי שעברו את הירדן חלה גם על עבירות שאף אחד לא יודע. אוקיי? לפני זה היה רק על הגלוי והידוע, ומעכשיו זה גם וגם. זאת אומרת שכשאני יושבת עם עצמי ו עושה משהו בבית שאף אחד לא יודע, אבל רק אני יודעת ורק אני רואה, עדיין זה משפיע על הכפות האלה, כי אנחנו ערבים זה בזה. אז אני מסתכלת על זה, אני אומרת, הרי במשנה תורה עכשיו בספר דברים, יש מצוות שאנחנו כבר ידענו, ויש מצוות חדשות שמשה מספר לנו עליהן, שהן מצוות שתלויות בארץ ישראל. אז זה נשמע שגם העניין הזה תלוי בארץ ישראל.
יש כאן עניין של תלוי בארץ ישראל. אבל למה יש צורך בערבות הדדית? אני שואלת את עצמי, למה זה תלוי בארץ ישראל? למה עד עכשיו זה לא היה הערבות ההדדית הזאת? ועכשיו שנכנסים לארץ ישראל, כן. אז זה פירוש שלי, אני לא קראתי את זה בשום מקום, זה המחשבה האישית שלי. אני פשוט חושבת את זה שכשמגיעים למקום, כשמתיישבים במקום, מגדלים שורשים, נתקעים, זזים פחות, לא רק פיזית, גם נפשית זזים פחות. כל אחד מגדיר את עצמו, סוגר את עצמו, רוצה את השטח שלו, מגדיר את עצמו בשונה מאחר. יש כאן עניין, זה שלי, זה הנחלה שלי, זה הנחלה שלך. כל אחד נסגר בריבוע שלו, במשבצת שלו, וכשנסגרים כל אחד במשבצת של עצמו, זה לא מרחיק רק פיזית, זה מרחיק גם את הלבבות. יש כאן עניין של התרחקות, אומרים, רחוק מן העין, רחוק מן הלב, זה מרחיק, אין מה לעשות. לכן כל כך חשוב להיות ביחד. אז מה הקדוש ברוך הוא אומר לנו עכשיו, שאנחנו נכנסים לארץ ישראל? כל אחד הולך לקבל נחלה, חילקנו הרי את הארץ, נחות לנחלות. הוא אומר, אני לא רוצה שתשבו כל אחד בנחלה שלו, ותתרחקו מהחברים שלכם, מהאחים שלכם. לא פיזית ולא נפשית. אם בן אדם יודע שאני, מה שאני עושה, משפיע על השכן שלי, והשכן יודע שמה שהוא עושה משפיע עליי, האכפתיות נשמרת גם אם אין מגע קרוב, כמו שהיה כשהלכנו במדבר כולם ביחד כל הזמן. אוקיי? זאת הייתה המחשבה שלי. אז הוא אומר, כאילו הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שתהיו מעורבבים אחד בשני, אני רוצה שתתערבו אחד בשני, זה שאכפת לכם אחד מהשני, אני לא רוצה שתתרחקו אחד מהשני. אוקיי? אז איך זה מתרגם לנו לבית שלנו? כל אחד בחדר שלו, כל אחד בחדר שלו, כל אחד בחדר שלו, זה החדר שלי, זה הדברים שלי, אל תיגע, אל תיכנסי, אל תתת. לא, אנחנו צריכים להתערבב, כי בלי ההתערבבות הזאת אין אכפתיות. בלי ההתערבבות הזאת אין את מה שעושה אותנו, אנחנו, אין את המשפחתיות, זה נעלם, זה הולך. זה מכניס קרירות, במקום שתהיה חמימות של בית, זה מקרר, ואנחנו לא רוצים מקרר, רק מזגן, אבל לא ברגש מקרר. אז אנחנו מתחברים בחזרה לטקס החניכה הגדול הזה של כל עם ישראל שנכנסים לארץ ישראל כדי להגיד, לטקס להגיד אמן על הר גרזים ואמן על הר עיבה, על הברכות והכללות, ואז הם יוצאים בחזרה, אתם זוכרים סיפרנו, הם עושים את הטקס ויוצאים בחזרה, בשביל מה? כדי שעכשיו הם יוכלו להילחם על ארץ ישראל, כדי שהם יוכלו לכבוש את ארץ ישראל לא בצורה ניסית, אלא בכוחם שלהם, ולעשות את המצווה של יישוב ארץ ישראל ממש, אוקיי? זה, דיברנו על זה כבר. זה לא... כן, אוקיי. אז אני עוד פעם חוזרת לתמיהה הזאת של כולם עומדים ביחד ושומעים, והשפה של התורה היא בלשון יחיד. אז עוד רבן, אני הולכת לכלי היקר, ומה הוא כותב? והיה אם לא תשמע, כל הכללות הללו נאמרו בלשון יחיד, ואותן שבפרשת בחוקותיי נאמרו כולם בלשון רבים. היו עוד ברכות שקיבלנו גם בפרשת בחוקותיי. שמה הפסוק התחיל, ואם לא תשמעו אל מצוותיי. ופה, אם לא תשמע ביחיד. אז הוא אומר, קודם הערבות, לפני שהיינו ערבים זה לזה, אמרו לנו, ואם לא תשמעו בלשון רבים, כדי שנדע שאנחנו ערבים זה לזה, כדי שנדע שכל אחד מאיתנו יסבול מהאבונות של מישהו אחר, אבל אם לא תשמע ביחיד, זה המכות הן כלליות, אבל אפילו יחיד חוטא, מסובב כללה אל הכלל. מה הוא אומר? אפילו שבן אדם אחד חוטא, הוא גורם לזה שהכללה תיפול על הראש של כולם. שאפילו יחיד שלא ישמע למה שהקדוש ברוך הוא אומר, גורם מכות לרבים. והם המכות הכלליות הנזכרים בפרשה. אלה כל הכללות שנזכרות בפרשה. אז אנחנו אמרתי, אני התחלתי את השיעור בזה שאני לא רוצה להתמקד בכללות, ואני לא רוצה שנתמקד בדברים שליליים, אז דיברנו על זה גם כדי לפעמים מדברים על מה לא, כדי להבין מה כן. כי אם אנחנו על משקל של אלימינציה, זה לא כדאי, אז מה כן כדאי? אז
העיקרון הזה של הערבות ההדדית, כמו שהסברנו לגבי חטאים, לגבי הכללות, עובד אותו דבר גם על הברכות, וזה מה שכל כך יפה פה. גם מעשים של חסד ומעשים של טוב ונתינה לזולת, עזרה לזולת, גם אלה משפיעים על הכף בדיוק באותו אופן. חצי חצי, אני עושה אחד, אני משפיעה לא רק על עצמי, אלא לעולם כולו. ויש עוד מקום בפרשה שלנו, שבו אנחנו לומדים על הערבות ההדדית הזאת, ולי זה היה נורא נורא מרגש שקראתי את זה, כי אני עד היום לא שמתי לב לזה, אז נורא התרגשתי שראיתי את זה. אז הפרשה פותחת במצוות הביקורים, ובהוראה להיות שמח. והיה כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה וירשת וישבת בה. ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך אשר השם אלוקיך נותן לך ושמת בתנה והלכת אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך לשכון שמו שם ובאת אל הכהן ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם אלוקיך. מה זה אומר? אדם עובד במסירות מצאת החמה, מצאת הנשמה, יום אחרי יום אחרי יום, בשדות שלו, בקרם שלו, איפה שזה לא יהיה, במטעים שלו, עם הצון והבקר שלו, כל בוקר, כל יום עובד, קשה, מטפל, משקיע, מזיע, מתקשה, זה לא פשוט. ואז הוא רואה את התאנה הראשונה בעץ, מתחיל הניצן הראשון, הוא לקח סרט וקושר ליד את הענף הזה, ומשגיח על התאנה הזאת, הראשונה שהוא ראה על העץ, ושומר עליה שלא יאכלו את החרקים, ולא ינקרו את הציפורים, ולא יקרה לה שום דבר, ושכשהיא מבשילה, הוא לוקח אותה, אחרי כל העבודה שהוא עשה, לוקח אותה ושם אותה בתנה יחד עם כל הראשונים מהעצים האחרים שיש לו, ולוקח את התנה הזה, ועולה לבית המקדש, ונותן את פרי עמלו, שהוא עבד עליו ועדמה לשנה שלמה יום יום, נותן את זה לכהן. ולא רק זה, עוד אומרים לו, ושמחת? גם תעשה את כל זה, וגם תהיה שמח עם זה. זה קצת דרישה מוגזמת, לא? סליחה, אני עבדתי, אני התאמצתי, אני השקעתי, אני דישנתי, אני אדרתי, אני הסבתי, אני ישבתי שמעתי שהציפורים לא יאכלו. אני. סליחה, מה? כל המאמצים שלי, מה יהיה עם כל המאמצים שלי? מה זה הכהן הבטלן הזה? שילך לעבוד, מה הוא יושב בבית מקדש? שילך לעבוד, למה הוא חייל חשבוני? אז הרב אלעזר אהרונסון, ראש ישיבת ההסדר של מחולון, איש מקסים, כותב שסוד השמחה כאן הוא בהבנה שכל מה שיגעתי וטרחתי לא היה מתקיים לולא הברכה האלוקית. זה ההבנה, מפה מגיעה השמחה. זה אומנם המעמד שלי, אבל מישהו לא רק נתן לי את הכוחות האלה, אוקיי? לא רק נתן לי את האדמה הזאת, הוא גם נתן לי את כל התנאים כדי שכל זה יקרה, נכון? כי אחרת זה לא היה קורה. נכון, הוא כותב בהבנה שלא היה מתקיים לולא הברכה האלוקית. אז עוד פעם בסוגריים אני שמה, לולא זה אותיות אלול, סתם שמתי לב לזה, לא יודעת מה הקשר, אבל שמתי לב. אז חייבים להבין שכל הטוב הזה מגיע מאיזשהו מקום, אני נשרפת, אני צריכה להבין. ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם אלוקיך. צריכים לזכור מאיפה מגיע כל הטוב הזה. זאת אומרת, צריכים לזכור שאת כל הטוב הזה נתן לנו הקדוש ברוך הוא. זה רק אילוזיה שזה אני. זאת אומרת, זה לא אילוזיה, זה אני. כאילו, אני עבדתי, אני התאמצתי, אני זה, אבל מי נתן לי את הבריאות לעבוד ולהתאמץ? מי נתן לי את היכולת לקום כל בוקר ולעשות את זה? מי נתן לי את האדמה הזאת? מי יוריד לי את הגשם? מי שם באדמה הזאת כל מיני דברים טובים שעוזרים לעצים לגדול? כאילו, מאיפה כל זה מגיע? ושאת נותנת לכהן, הוא מברך, נכון? לא, לא כהן מברך. תכף נגיע לזה, לא כהן מברך. לא יודע. אז כל מה שמאפשר את הקיום של כל העולם הזה, ונותן לנו, מאפשר לנו לצרוך את המחיה שלנו, זה הכל ניתן לנו יום יום, כל יום מחדש, כל יום מחדש מעשה בראשית, אנחנו אומרים את זה בתפילה. ועל זה צריך להיות שמחים. זאת אומרת שכשהוא אומר, ושמחת,
זה לא תשמח שעבדת כל כך קשה ואתה נותן. תשמח בזה שהשם אלוקיך אפשר לך, אפשר לך לעשות את כל מה שעשית. כי לולא העזרה שלו, לולא כל הטוב הזה, לא היה לך שום דבר. אז הוא אומר, על זה צריך להיות שמחים. ואם קשה לשמוח בעצם הנטייה, אז צריכים לזכור שזה קשה בהתחלה, במיוחד אצל ילדים או אצל מתחילים, מתחילים בנתינה. מישהו שאף פעם לא נתן מעשרות ומתחיל לתן מעשרות מהכסף שלו, יודע כמה זה קשה. זה מאוד קשה, זה כאילו, זה שלי, רגע, לא יהיה לי. זה מאוד קשה, אז על נתינה צריכים להתאמן, להתאמן דווקא איפה עוד בדברים שקשה לנו, ולהיות שמחים בזה, בעצם הנתינה, שזה דרגה מאוד גבוהה. אבל אם לא מצליחים להיות שמחים בעצם הנתינה, להיות שמח במה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. אם יהיה לנו זמן, לא יודעת, אני קוראת את הפרצוף שלכם כבר עייפים ויש לי עוד לדבר, אבל אם יהיה לנו זמן, יש לי כאן סיפור, אם תרצו אחר כך. והילדים שלנו, מה איתם? כמה מהילדים שלנו מסתובבים בעולם הזה, ובטוחים במיליון אחוז, שכל ההצלחה שלהם בלימודים, למשל, בואו נדבר על לימודים, זה מעצמם. אז כמו שאני אומרת, תמיד סליחה מאוד, מה פתאום? מה פתאום משלכם? סליחה, מי קם כל בוקר להעיר אתכם? מי קם כל בוקר להגיד בוקר טוב? מי מכין ארוחת בוקר? מי מכין סנדוויצ'ים לבית ספר? מי שולח אתכם בחיוך לבית ספר? מי לוקח אתכם ומחזיר אתכם? מי מכין לכם ארוחת צהריים? מי מחכה לכם בבית אחר כך שאתם באים או מגיע אחר כך להיות איתכם ועוזר לכם, נותן לכם ויושב איתכם ומדבר איתכם ומקשיב לכם? מי עושה את כל זה? מי מספק לכם את כל התנאים האלה כדי שתוכלו לשבת ולמצות את כל הפוטנציאל שלכם ולהיות תלמידים טובים? מי מעודד אתכם כל הזמן ואומר לכם, אתם יכולים, אתם מקסימים, אתם נהדרים, אתם מוצלחים, אתם תצליחו? מי עושה את כל זה בשבילכם? מה, כאילו, נדמה לכם שהגעתם לכל זה בעצמכם? ממש לא. מישהו פה מספק לכם את כל התנאים האלה. מה אתם חושבים ילד שמגיע לבית ריק, שאף אחד לא מחכה לו בו, לא פיזית ולא רגשית, יכול להתעסק בללמוד? ילד שמגיע לשולחן ומקבל צלחת ריקה, יכול להתעסק בללמוד? הוא עסוק בהישרדות. זה עם הבית הריק מתעסק בהישרדות רגשית ונפשית. זה עם הצלחת הריקה מתעסק בהישרדות פיזית. אין לו מה לאכול. הוא יכול לשבת ללמוד עכשיו, לעשות דיפרנציאלים ואינטגרלים. כאילו, איפה יש את הפניות הנפשית הזאת, את האנרגיה, את היכולת הזאת לעשות? אין. ילד שאין לו אפשרות לשמור על היגיינה, כמו שצריך, יכול להיות לא עסוק בלימודים? לא, הוא עסוק בלגרד את הראש מהכינים. הוא עסוק בדברים הבסיסיים. אז כשהילדים מסתובבים בתחושה של אני מוצלח, אני מצליח להוציא ציונים, צריכים להזכיר להם, חבר'ה, ברור, זה אתה, אבל מי מספק לך את התנאים האלה? מי תומך פה? גם רגשית, גם נפשית, גם פיזית. מי שם לך קורת גג על הראש? זה לא מובן מאליו. זה לא מובן מאליו. יש ילדים שאין להם את זה. יש ילדים זרוקים ברחובות. יש ילדים שאין להם בית, גם יש בית, ונראה מבחוץ בית ארמון, ואין בית בפנים. כי כל אחד בחדר שלו, ואף אחד לא מעניין אף אחד. וזה ריק, רגשית זה ריק. וילד שעסוק בהישרדות, שרוצה שיראו אותו, איך הוא יכול לשבת ללמוד? איפה יש לו פניות ללמוד? הוא עסוק עם, יש לו כאב רגשי, הוא לא יכול להתעסק בשום דבר. לימודים זה מותרות. זה לא בסיסי. זה לא הבסיס של החיים. הבסיס של החיים זה אוכל, שתייה, אוויר ואהבה. זה הבסיס. ולא לכל אחד יש את זה. אז מי שיש לו, צריך להעריך את זה ולהבין שהסיבה שהוא מסוגל עכשיו, בגלל שיש לו את כל הבסיס הזה, להשקיע ולמצות את הפוטנציאל שלו במותרות האלה שקוראים להם לימודים, זה בגלל שמישהו דואג לספק לו את הבסיס העצום הזה שמלמטה. והילדים שלנו חייבים לדעת את זה. ואיך הם ידעו את זה? מאיתנו הם ידעו את זה. שאם אנחנו מסתובבים וכל הזמן מדברים על זה, שגם אנחנו זה לא בעצמי, שמישהו פה דואג לי שאני אוכל לספק את הבית הזה,
מישהו דואג לי שאני אוכל לספק את האוכל הזה. מישהו דואג לי שאני יהיה לי פניות נפשית ורגשית לילדים שלי לספק להם את זה. מישהו דואג לי. אז אם אני מעבירה את זה לילדים שלי, שזה לא מובן מאליו, ומישהו דואג לי, יש להם ילן את היכולת לראות ולהבין שזה גם לא מובן מאליו בשבילהם. זה תגובת שרשרת. מישהו דואג לי כדי שאני אוכל לדאוג להם. אוקיי? אני שמחה. אז אנחנו עוד פעם מפנים את התשומת לב שלנו לטוב. נכון? זזים מהרע, עשו מרע ועשה טוב. ואיך אנחנו עושים את זה? במה אנחנו מתמקדים? שיהיה לנו הכרת טוב ובלהגיד תודה. ממש אבל על אמת להגיד תודה. לזכור להגיד תודה. גם שמפנים לך את המדיח, זה לא מובן מאליו. שיש לך ילד טוב שעוזר לך בבית ומשתף איתך פעולה. זה לא מובן מאליו. ממש לא מובן מאליו. אם את רוצה שהוא ימשיך לעשות את זה, אז בטח תעודדי אותו על זה. לא איזה ילד טוב אתה, אלא איזה כיף. לא משנה, אבל איזה כיף. הוא לקח את הצלחת מהשולחן, הוריד את הצלחת מהשולחן, איזה כיף. לא, גם הרשימה נאמר ששארת לבעלתך ערב, והכל נעשה, או אפילו נמיה, נעשה 90%. או 15, גם טוב. תני לו נשיקה וחיבוקי, ותגידי לו, תודה שעזרת לי, ותודה שיכולתי אני ללכת ללמוד שיעור, ותדאגת לילדים. כן. אז התודה הזאת, התודה הזאת יש לה אפקט גם מצטבר וגם מתפשט. זה אף פעם לא נשאר ברמה של התודה הקטנה. ואני עוד אומרת, זה כל כך חשוב בדור הזה. הדור הזה שלנו זה דור סלפי. סלפיש. סלפיש. זה סלפיש. דור סלפיש. כל הזמן אני ואני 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 ואני. והם הולכים ברחוק. אני ואני. אי אפשר. הם צריכים להתכוונן על תחנה אחרת. צריכים להעביר את, פעם היה רדיו עם תחנות, היום אין את זה כבר, אבל פעם היה ממש כפתור כזה שמסובבים בשביל להגיע לתחנה, וזה היה שורק, אם זה לא היה בדיוק בתחנה, זה היה עושה, היה עושה רעשים מוזרים, אוקיי? אז אם אנחנו זוכרים את זה, ואנחנו בערוץ הזה, הילדים שלנו גם יזכרו את זה, וגם אם נדמה לנו, ובגיל ההתבגרות הם קצת בועטים וקצת מתרחקים וקצת מתמרדים, אז לא לדאוג, כי התפוח בדרך כלל לא נופל רחוק מהעץ, ובסופו של דבר, במערכות יחסים טובות, בסופו של דבר כולם חוזרים הביתה. אז גם אם מתרחקים, לא לפחד, לא לפחד מזה. לדאוג שהמערכת יחסים תהיה טובה, להמשיך להתמקד בחיובי, להמשיך להתמקד בטוב, להמשיך להגיד תודה, להיות הכר... לפזר אהבה, זה מה שצריך, לפזר אהבה כל הזמן, עוד ועוד אהבה. אז מתחילים בתודה. מתחילים בתודה, גומרים, מתחילים בתודה. אז מי שעוד לא לקחה על עצמה משהו לראש השנה, לשנה החדשה, אם עוד לא לקחת, או אם את כבר לקחת ובא לך להתמקד, אז כמו בתחנה הזאת ברדיו, אני חושבת שככה צריכים להתחיל את היום. זה כמו לכוון את הרדיו על הבוקר. מה לעשות בבוקר? להגיד, על הבוקר, תודה. דבר ראשון, תודה. מודה אני לפניך מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך. על הבוקר, להגיד תודה. זה שם את כל, זה כזה, כל הפוקוס הולך במקום של אחר. אני בתודה, אני אומרת תודה. אני רוצה להסתכל על החיובי, אני רוצה להתמקד בטוב. אני רוצה את הברכות. אני רוצה את הסור מרע ועשה טוב, זה מה אני רוצה. שם אני רוצה להיות. זה הרבה יותר נעים להיות במקום הזה. אז בואו אני אספר לכם משהו. יש במשפט הזה שעכשיו אמרתי 12 מילים. ו-12 זה לא משפט נפוץ ביהדות. אנחנו מכירים 7, מכירים 13, מכירים 26, מכירים 40. ו-12? מי שמע 12? פעם נתקלתם ב-12, במספר 12 ביהדות, ever. 12 שבטים. שבטים, יפה, 12 שבטים. אבל חוץ מזה לא זוכרת הרבה 12. בטוח יש עוד, אבל... אוקיי, אז הרב זמיר כהן מספר את הסיפור הזה. בכנס של נוירולוגים מכל העולם, שהתקיים בארצות הברית, נידונה התופעה של התעלפויות, פיינטינג, שמתרחשות בשעות הבוקר, מיד לאחר שקמים מהשינה. פרופסור לינדה מקמרון, נוירולוגית בריטית, נשאה נאום מאוד ארוך, בו פירטה את התוצאות של המחקר רב השנים שערכו בסוגיה הזאת.
לאחר כל המחקרים, פרופסור מקמרון הגיע למסקנה שההתעלפויות, פיינטינג, נגרמות כתוצאה מן המעבר החד שבין שכיבה לעמידה. פרופסור מקמרון אמרה שלוקח לדם 12 שניות להגיע מהרגליים אל המוח. כאשר קמים מהר מדי, הדם נזרק מהר מדי למוח, והוא מגיב בתגובת שרשרת שגורמת להתעלפויות. היא הציעה לכל בן אדם, גם אם הוא לא נוטה להתעלפות, שלאחר שהוא קם בבוקר משנתו, שישב כל המיטה ויספור לאט עד 12 ורק אז יקום. בשלב הזה קם פרופסור יהודי, שומר מצוות וביקש את רשות הדיבור, וכך אמר: אצלנו היהודים יש מנהג עתיק בין אלפי שנים לומר תפילת הודיה מיוחדת לבורא עולם על שזכינו להתעורר בבוקר בריאים ושלמים. התפילה הזאת נאמרת בישיבה מיד כשמתעוררים, ויש בה 12 מילים. וואו. ואורך לומר אותה לאט ובכוונה 12 שניות. וכאן הוא קרא לאט ובהתאמה את מודה אני לפניך מלך חי וקיים שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך. אז היא עשתה מחקרים. סליחה, 12. אתה אספור? זה קרה לאחי. שהוא התעלף? שהוא התעלף. מה את אומרת? הוא לא אמר מודל. הוא היה בן 13-14, אמרו שזה קורה הרבה עם טינג'רס דווקא. בויז. לי קרה בהיריון. הוא כבר היה צריך לדעת, בגיל 13. זה מאוד נכון. זה נכון. כי זה אני פעם קמה בבוקר ומתעלפת כל בוקר. וזה הפסיק כשהתחלת להגיד מודה אני? לא, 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 עכשיו אני באמת מתחיל לתת. זה הפסיק כי... אמן. במשך הזמן זה הפסיק לי, אבל הייתי חודשים מתעלפת. מתעלפת, וואו, זה מפחיד. בגלל שאת אוהבת לעשות הכל מהר, נכון? גם קמים מהר. תשמעי, אני לפחות זוכרת, לא ממש בבוקר, אבל שהתינוקות שלי היו קטנים והייתי קמה מהמיטה, כמה פעמים נתקעתי בקירות עם סחרחורת, לא התעלפתי, אבל זה קמה מהר, את לא יודעת איפה את בכלל, זה לוקח זמן. אז יופי, אז זה משהו שאני מציעה לקחת, זה כולה 12 מילים, זה כולה 12 שניות, זה מכוונן ליום, וגם מי שכבר עושה את זה, זה נותן לזה קצת כוונה אחרת, זה לתת לזה כוונה, להתמקד על כל מילה, ולא... וללכת, כאילו... זה כמו שאומרים על ברכת אשר יצר, שזה לא ברכת הדרך. צריכים להגיד אותה, עומדים. לא כשהולכים בדרך. גם מודה אני. צריכים לעמוד ולהגיד? כן, אז אומרים, אשר יצר זה לא ברכת הדרך. אני מתחילה לא ללכת, לעמוד. אז אותו דבר גם 12 מילים על ההודיה הזאת שהיה לבוקר. שנייה, 12 שניות לשבת, מה זה לא... את מה את צריכה לזכור? שאת רוצה להודות. את צריכה לזכור שאת רוצה לכוון את התחנה. סמדר אמרה שהם עושים 40 יום ברציפות. כן, ואז הרב יבוא על כהן השעה, ואם זה לא עובד אחרי 40, תעשה עוד 40. אני אמרתי משהו שאני צריכה לשבת, כי אני אומרת, זה כזה make sense. כן, אה? זה פתאום נהיה make sense כזה. נכון, וזה הרבה יותר, אני לפחות מוצאת, שזה הרבה יותר, לי לפחות, הרבה יותר כיף לי, אני הרבה יותר נהנית לעשות דברים שאני מבינה מה עומד מאחוריהם. אם מישהו יכול כאן למזוג לי קצת גוד המים או תעבר משהו, תודה. זה ממש טעים, מה מתוק? זה לא, לא, אם זה מתוק לא, אני לא אוהבת מתוק. לא, אני לא אוהבת מתוק. אוקיי, אנחנו נדבר על קניות אחת, בואו נמשיך. יש לנו עוד קצת ואנחנו... עוד שעה מקסימום. מה אני אעשה? לא באמת? מה, לא פתאום? לא שעה, למה? אוקיי. לא, מה פתאום? טוב, אבל מה שהכי הכי ריגש אותי בפרשה, באמת ריגש אותי, על אמת ריגש אותי, זה דווקא הפסוק שנאמר בסוף הטקס של הביקורים, בסוף המעשרות, ומהפסוק הזה בעצם התחלתי וממנו בניתי את כל השיעור. זאת אומרת, כל מה שהיה עד עכשיו, זה היה בשביל להגיע לפסוק הזה, זה שהתחלנו.
אז זה מה שקורה. אז האדם מגיע עם הטנא הזה שלו, כבר דיברנו על הטנא, מלא כל טוב, והוא עומד מול הכהן ונושא נאום קצר. ובנאום הזה, לא הכהן, הבן אדם, הוא מעיד בכל רם, שהוא אכן נתן את כל סוגי המעשרות ואת כל סוגי התרומות כמו שהוא צריך היה לתת, באופן הנכון לפי כללי ההלכה. הוא עומד ונועם את זה. הוא מעיד בפני הכהן שהוא אכן שמע, כמו שאומרים לנו, בקולו של השם, ועשה את מה שהקדוש ברוך הוא אמר. הוא אומר את זה, יש כאן מילים שהוא אומר את זה. ואז הבן אדם, לא הכהן, אומר את המשפט המדהים והמקסים הזה. השקיפה ממעון קודשך מן השמיים, וברך את עמך, את ישראל, ואת האדמה אשר נתת לנו כאשר נשבעת לאבותינו, ארץ זבת חלב ודבש. אני נגמרתי מזה. הוא לא עף על עצמו. הוא לא אומר, אני נתתי, אני עשיתי, ברך אותי. הוא בכלל לא שם. אני הבאתי את כל התני, אני הבאתי שנה שלמה, אני מביא לך את זה. והוא לא אומר אני, הוא לא אומר אני, הוא לא אומר אני, מה הוא אומר? אתה רואה אותנו? תברך אותנו! את עם ישראל הוא תברך, לא אותי. איזה מראה, אותי זה נורא ריגש. הוא מברך, מבקש שהקדוש ברוך הוא יברך את עם ישראל על משהו שהוא עשה. הוא לא אומר, תן לי, תעשה שאני אזכה בטטו, תסדר לי כרטיס. הוא לא, תברך את עם ישראל. למה זה לא אותו דבר שלנו? אבל גם אחרים עושים את זה. ערבות הדדית. את החלה. And we give the sacrifice, כאילו, that was supposed to be like palm. כי זה משהו אחר. כי זה ביקורים, זה מעשרות של ביקורים. זה משהו אחר. אבל גם אחרים עושים את זה. בסדר, אבל כל אחד מביא את הטנא שלו, הוא עמל, הוא עשה, הוא התייגע, הוא עבד, הוא עשה את כל העבודה, הוא עומד ומעיד שהוא עשה את כל זה, שהוא פעל לפי מה שהקדוש ברוך הוא אמר, שהוא קיים את כל המצוות כהלכתן, ובסוף מה הוא אומר? תברך את כולם. נורא מרגש, נורא מרגש, אותי זה נורא ריגש. אחד עושה את העבודה וכולם מרוויחים. אז כשאנחנו מדברים על ערבות הדדית, זה הערבות ההדדית. זה הערבות ההדדית. כי תחשבו על זה, שהוא, אם אני יודעת שבסוף השנה הזאת, שאני עובדת, אני צריכה לעלות לבית המקדש עם הטנא, עם כל הדברים, ולבקש מהקדוש ברוך הוא שיברך את כולם, אז כל פעם שאני עסוקה בגידולים שלי ולקשור את הסרטים ולשמור על הטענה, אני זוכרת שזה בשביל כולם, לא בשבילי. אני כל הזמן בעצם עסוקה בזה שזה בשביל כולם. לאן אנחנו הולכים? את לא הולכת, נכון? אבל למה לא שזה יהיה בשביל... למה לא? כי אני עבדתי. אבל אז מה? גם את וגם כולם. אבל אני עבדתי. אבל גם הנטייה, כי הנטייה הטבעית של בן אדם... הנטייה הטבעית של בן אדם... נכון, את רוצה שהקדוש ברוך הוא יברך אותה. I think people know... I think a lot of people, if you think it doesn't take away from them, then why not give to everybody else? If it's equal, you know what I mean? אני עוד את לא אומרת. אני מבינה מה את אומרת, אבל הנטייה האנושית היא אני. Selfish? Selfish, כן. כן, selfish. That they wake up in the morning and decide to give their rent to you. Let me any time a year. And I give that one to see God. It's different. If I have this many and I give one, then I end up with none. But if words may be more powerful than jewelry. No, but you know what? Everyone is equally blessed. בוא נמשיך. אז גם כשאנחנו מדברים על המשפחה שלנו היא יחידה קטנה, אבל זה לא שונה מהעיקרון שזה עובד על כל בני ישראל. גם אנחנו, הערבות ההדדית אצלנו בבית יכולה לעבוד בדיוק באותו אופן. אנחנו צריכים להבין את זה. צריך שכל אחד במשפחה יעשה את החלק שלו, כדי שכולם ירוויחו. במשפחה מרגישים את זה הרבה יותר טוב, אוקיי? הרבה פעמים אני יותר טוב לי להסביר את זה עם דימויים, תסלחו לי על הדימוי, אבל זה מה שיש לי, כרכרה עם סוסים. זה מה שזה הדימוי שלי. תחשבו על משפחה... Chariot? כן, carriage עם horses. Yeah. זה הדימוי הזה בשבילי, זה הדימוי הכי טוב למשפחה. בוא ניקח את זה ככה. כן. הסוסים מייצגים את ההורים. אוקיי? ההורים מושכים את העגלה. ההורים מחליטים לאיזה כיוון הולכים. לאן נוסעים? לאן הדרך? בוחרים את הדרך והולכים. הם גם, יש עליהם את האחריות, והם גם נוסעים ברוב העול. הם צריכים למשוך את הכל. אם הם לא ימשכו, לא זז. המשפחה לא זזה לשום מקום. והילדים, מה בעגלה שלנו מייצג את הילדים? איפה הילדים? גלגלים. נכון,
הילדים זה הגלגלים. זאת אומרת, זה לא הגלגלים, הילדים זה לא החבילות שיושבות בעגלה. זה לא החבילות. הילדים זה הגלגלים, הם צריכים לעבוד. הם צריכים להבין שהם חלק. בלעדיהם העגלה הזאת לא תיסע. לא, זאת אומרת, אפשר לגרור את העגלה, יש הרבה הורים כאלה, אתם רואים אותם. אין גלגלים, כל הילדים על העגלה והם גוררים. בעלייה גוררים. זה לא נכון. זה לא נכון. זה לא נכון בשביל ההורים, וזה בטח לא נכון בשביל הילדים. כי כשילד לומד שהוא נחוץ, ושיש לו ערך, ושבלעדיו או בזכותו זה זז טוב יותר, אז אם יש ערך למה שאני עושה, סימן שלי יש ערך, ואם לי יש ערך, אז יש לי ביטחון עצמי במי שאני. גדל ילד עם ביטחון עצמי, גדל ילד שמכיר בערכו. אבל כדי להכיר בערכו, צריך לדעת שיש לו ערך. איך אני יודעת שיש לי ערך? אם יש לי מה לתת. אם אין לי מה לתת, אז אני לא נחוצה, אין לי ערך, נכון? ערך מגיע מהמקום שאני נותנת, של נתינה, value. איזושהי עוד מילה יכולה להיות, אני תכף אזכר, כי המוח שלי באנגלית, בעברית עכשיו, אז קשה לי. אז, לא. Self-worth. אוקיי? אז, וגם הסוסים, ההורים, תחשבו מה יקרה אם פתאום אחד הסוסים החליט ללכת ימינה ואחד הולך שמאלה. איך תיסע העגלה? אי אפשר. צריכים ללכת באותו מקום. מה יקרה אם סוס אחד בא לו פתאום לדהור מהר והשני לא מסוגל? מה יקרה לעגלה? גם לא תצליח. זאת אומרת, יש כאן כל המרכיבים כאן צריכים לתפקד ביחד. כל אחד צריך להתחשב בשני, אוקיי? כדי שהכל יתנהל ויזרום כמו שצריך. דוגמה טובה. אז גם אנחנו במשפחה ערבים זה בעד זה, זה בזה. צריכים לזכור את זה וצריכים גם להסביר לילדים את העניין הזה. אז ממש לפני סיום, אתמול היה י' ג' באלול, זה היה יום פקודת שנתו של הבן איש חי. איזה מספר זה היה? 109, משהו נכון, אני חושבת, 109 שנים, 108 שנים לפטירתו. קוראים לו רבי יוסף חיים, והוא נקרא הבן איש חי על שם אחד הספרים שהוא כתב. הוא כתב למעלה מ-100 ספרים. הוא נפטר ב-1909, כן, בן 74. הוא היה מקובל, הוא היה דרשן, הוא חי בבגדד, בעיראק. הוא היה אחד הפוסקים הגדולים, הוא היה איש מדהים. הייתה לו ההשפעה לא רק על היהודים, הייתה לו השפעה גם על גויים, ולא רק על יהודים בעיראק, אלא גם בהודו, ובפרס, ובסוריה, ובעוד אזורים של המזרח התיכון, אפילו בספרד. כתבו עליו ככה, היהודים בבגדד שהכירו את הבן איש חי, העריצו אותו מאוד. הם ראו בו לא רק גדול בתורה, הוא נחשב בעיניהם כמו מלאך. עד כדי כך שאמרו עליו, שאם הבן איש חי היה חי בזמן הבית, בית המקדש, הוא לא היה נחרב, כי עם ישראל היה שומע לו. בתקופתו, בשנים שהוא היה רב בבגדד, לא היה יהודי אחד שחילל שבת בבגדד. אחד לא היה. אנחנו לא מדברים על נורא מזמן, הוא נפטר בפני 100 שנה בערך. כשהוא נפטר בלוויה שלו, היו מעל 100,000 איש. על עצמו הוא כתב ככה, יש חכם שהוא יכול לדבר דברים עמוקים וחריפים, והקדמות יקרות ומלביש אותם בדברים פשוטים אשר יבינום כולם, אך תוכם רצוף אהבה, דברים יקרים ונהנים מהם החכמים וגם האנשים הפשוטים. כל אחד לוקח כפי השגתו, כל אחד לוקח לפי היכולת שלו להבין. ובאמת אם קוראים את הספרים שלו, זה, אני מתרגשת, אותי זה מרגע, ממש עושה לי צמרמורות לפעמים. כאילו, וואי, מאיפה הוא הביא? זה בערך כמו שהרבי מליבוביץ' עושה לי, גם הוא עושה לי. זה מביאים פרשוניות, מאיפה אתם מביאים? כאילו, מאיפה זה מקסים? אז לכבודו, כאילו לכבוד הילולה שלו, וגם בגלל שהוא עוזר לנו כל כך תמיד להבין יפה את התורה, אז הבאתי פנינה אחת מהספר, פניני הבן איש חי. על הפסוק שלנו מהפרשה, השקיף הממעון קודשך מן השמיים וברך את עמך ישראל. מה הוא אומר על זה? הוא אומר, מעון,
השקיפה ממעון קודשך. מעון הוא שמו של אחד משבעת הרקיעים שבשמיים. כתוב במסכת חגיגה, שבעה רקיעים הם וילון, רקיע, שחקים, זבול, מעון, מכון, ערבות. או ערבות, לא, זה לא מנוקד. ויש לתת טעם מדוע הזכיר כאן הכתוב רק את הרקיע החמישי בלבד. אומר, למה בפסוק הזה מוזכר רקיע שנקרא מעון? למה לא מוזכר רקיע אחר? יש שבעה. למה רק משם השקיפה? אז הוא מסביר שברקיע מעון יש מלאכים שבלילה אומרים שירה. וביום הם שותקים, הם לא מדברים ביום. למה? מפאת כבודן של ישראל שמקלסים את הקדוש ברוך הוא ביום. מה הוא אומר? מתוך כבוד לזה שבני ישראל משבחים ומעללים ומפארים את הקדוש ברוך הוא במהלך היום שאנחנו ערים, הם שותקים. הם לא מדברים ביום. מתי הם מדברים? בלילה, כשאנחנו ישנים ולא מדברים. כשאנחנו ערים, הם שותקים. אז כשאנחנו מבקשים, הוא מסביר, כשאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיברך אותנו מהמעון, מהרקיע הזה מעון, אנחנו מבקשים בעצם להתברך ישירות מהפה של הקדוש ברוך הוא. לא מסתפקים בשליחים, לא רוצים מתווכים, לא רוצים את המלאכים שידברו, כי שם המלאכים לא מדברים, אוקיי? ביום. הוא אומר, אנחנו לא מסתפקים במה שיעקב אבינו מבקש עליו השלום, המלאך הגואל אותי מכל רע יברך את הנערים. לא המלאך אנחנו רוצים, אנחנו רוצים ברכה מהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. זה הפנינה של הבן איש חי על הפסוק הזה. עוד דבר אחד קצת לפני סיום. כשקראתי את המדרש לפסוק הזה, השקיפה ממעון קודשך מן השמיים וברך את עמך ישראל, מאוד מאוד הופתעתי לקרוא שבכל מקום בתורה שבו כתובה המילה השקיפה, הכוונה היא שלילית. רק בפרשה שלנו יש למילה השקיפה הקשר חיובי. אוקיי? וככה כתוב. אמר רבי אלכסנדר, אתה מוצא כל מקום שכתוב בתורה השקיפה, לשון צער הוא. כמו שכתוב, וישקף השם אל מחנה מצרים. וכן בסדום שנאמר, וישקף השם על פני סדום. אמר רבי אלכסנדרי גדול, כוחן של מוציאי מעשרות שהם הופכים דבר ערירה, דבר של כללה, לברכה. זאת אומרת, מה שהופך את המילה השקיפה, דבר שהוא של צער, של שלילה, לברכה, זה המעשרות, זה הביקורים, זאת הנתינה הזאת. ואז כותב הכלי יקר, ורבנו זיכרונם לברכה אמרו, כל השקיפה לרעה חוץ ממתנת עניים המהפך רוגז לרחמנות, והוא בזכות מידת הרחמנות שבאדם שמהפך מידת אכזריות שבו לרחמנות, כך הקדוש ברוך הוא מהפך רוגז לרחמנות. השקפה בעצם הוא אומר, המילה השקיפה היא תמיד לרעה, אלא אם כן יש כאן מתנות עניים. המתנה לעניים, המעשר הזה, כי לאן זה הולך כל המעשרות האלה והביקורים האלה? למי שאין לו, למי שאני. הוא אומר, זה כל כך משמעותי, זה כל כך משמעותי הנתינה הזאת, שזה הופך רוגז משהו רע לרחמנות. זה מוציא את הרחמים מהבן אדם. זה מתנת עניים הוא קורא לזה, אוקיי? אז אנחנו בעצם אומרים שהשקפה היא אף פעם לא דבר חיובי. כאילו משקיפים, פרשנים, מסתכלים, מפרשים, משקיפים, מבקרים, נותנים חוות דעת, זה אף פעם לא חיובי, תמיד יש משהו להגיד, אני מישהו שמשקיף מלמעלה ומבקר ומעביר ביקורת, אוקיי? אז עוד פעם, דרך אגב, בגלל זה גם לבוקר קוראים בוקר, זה מהמילה ביקורת, כי האור שבבוקר זה האור הכי מיוחד שיש באורך כל היום, ובאור הזה אפשר לראות כל פגם. אז לבוקר קוראים בוקר לא סתם. וגם למישהו, לאורח שבא אלינו הביתה, מה אנחנו אומרים שאורח בא, הוא בא לביקור. לבקר, הוא בא להעביר ביקורת. אורח שבא רואה כל פגע, כתוב, אורח לרגע רואה כל פגע. מישהו שבא לבקר, המבקר, מבקר המדינה, גם המבקר שנכנס אלינו הביתה, מבקר, מיד רואה. מבקר, זה ביקורת, אוקיי? אז גם פה אנחנו צריכים להבין שאת השקיפה, של הכרת הטוב, הופך את הביקורת לדבר טוב. זה כמו מתנה. אז המתנה כאן היא אמירת התודה. ההכרת הטוב ואמירת התודה. זה סוד של השמחה שלמדנו, זה סוד של העוצמה של העם היהודי,
זה בעצם הנתינה הזאת, התודה הזאת, היא בזכות עצמה יכולה לשנות את החיים של בן אדם מקצה לקצה בשנייה. ממש בשנייה. חיוך למישהו, מילה טובה למישהו, הכרה טוב, באמת זה יכול לשנות לאנשים את היום. אי אפשר לדעת אף פעם, פוגשים בן אדם ברחוב, מישהו שלא ראיתם, מישהו שאתם מכירים, אפילו מישהו שאתם לא מכירים, ומחייכים אליו, אי אפשר לדעת מה החיוך הזה באותו רגע עושה לבן אדם. לך תדע מה עבר על הבן אדם הזה ואיך החיוך שלך עכשיו יכול להיות הציל אותו, אני לא יודעת ממה, או גרם לו להרגיש טוב עם עצמו שהוא מקודם לא הרגיש טוב. כן. אם אני חייך אליך. בדרך כלל כן. אני מחייך כל הזמן. אבל זה הכל מתחיל בנו, בתחנה הזאת שאנחנו מכוונים. הכרת הטוב זה הופך את מידת האכזריות שבנו לרחמנות, והתודה משנה לא רק את החיים של האחרים, אלא את החיים שלי. כי כשאני מכוונת, משנה את האופן שבו אני מרגישה עם עצמי. שמעתי את הרב יונתן זקס, זה היה הרב הראשי של בריטניה עד 2013. הוא אומר שהסיבה שיש כל כך מעט יהודים בעולם, יחסית כמובן לשאר האומות, זה רק כי הקדוש ברוך הוא רוצה שנבין שכל אחד ואחד מאיתנו חשוב ומשמעותי, כל אחד מאיתנו משנה, ויכול להשפיע על המהלך של כל העולם כולו ממש, כדי שנבין שאנחנו זקוקים אחד לשני כדי לשרוד. זה למה שאנחנו כל כך מעט, אוקיי? אז אני אוהבת לסיים עם שיר, אתם יודעים. אז גם היום מכינות עם ראש שיר, שאת המילים שלו כבר הקראתי כמה פעמים במהלך השיעור הזה. את השיר הזה, את הלחן לשיר הזה, כתב אהרון רזאל, שזה האח של יונתן רזאל, והוא שר את זה יחד עם דוד דאור, וזה מתוך האלבום שנקרא קבעתי את מושבי. רגע, אני רוצה לראות שאני במקום הנכון. רגע. מי ישלח עוד דף אחרי זה? לא. רגע. זה כל כך טוב, אבל לא נגמר. שנייה, שנייה. אז המילים של השיר הזה, שהקראתי אותם כבר, ואני אקריא אותם עוד פעם, זה השקיפה ממעון קודשך מן השמיים, וברך את עמך ישראל. שלך, מן השמיים